מה קורה חיים שלי? בסדר, מי אתה? זאת חנה. חנה? כן, כבר שכחת? איזה חנה? חנה. אני לא רואה כתיר חנה. איזה חנה? מה, כבר שכחת? שזיינת אותי, אמרת שזה לא טעות. כל הגברים אותו דבר. רגע, רגע. אולי את היית, לאן התקשרת? לאבי. את רואה? זה לא אבי. זה לא אבי. זה לא משנה, גם ככה כל הדברים גברים אותו דבר. אתה לא מבין אותי פשוט. נכון. אולי אתה חבר... אתה חבר שלו? אני מתחיל להבין לאט לאט. רגע, מי זה? מי מדבר? מי מדבר? זה לא אבי? לא, זה לא אבי. לא מזהה בכל. איזה אבי? דקה, אני אתן לך את בעלי. אוי, בעלי. כבר מה עשיתי? הלו. הלו. יבוא. תרווחתי לגמרי, אני רואה. וואה, רואה שאתה רוצה. לא יודע, היא שלחה אותי. אמרה לי, אחד אבי זיהן לה אותה. מי מדבר? איך אני עושה מהתסבוכת הזאת? מי מדבר? זהו, אולי אני מישהו אחר, אולי טעיתם. את מי אתם? אמרתם אבי, אני לא אבי. לא אבי? לא, אולי... לא אבי? לא אבי אתה? מספר אולי, משהו כזה. לא אבי אתה? לא, לא. לא אבי? לא, אני לא... עזוב אותו כפרה, עזוב, אני אקרא למשטרה! לא, אני אקרא אותך! לא, אל תרביץ לי, די! אל תעשה לה כלום, קראת אותך. אני אקרא אותך! יא חוצפן, אני... אני אקרא אותך! לא, יא בן סבל, די! זה חד פעמי, נו, חד פעמי. תסתום את הפה! איזה גבר, מה? זה חד פעמי.